שמחה לפתוח את הערב שלנו שיעסוק בגישור סכסוך המתמחים תחת הכותרת שנתנו לו של אנטומיה של גישור מוצלח. ארגנו לכם לא רק ערב מעניין עם דוברים מרתקים, אלא גם נוף יפהפה ושעה מוצלחת לקיים את האירוע. גישור המתמחים מסתיים בעצם לפני כמעט 4 חודשים, ואנחנו גם מציינים שנה להכרזת סכסוך העבודה על ידי הר"י במרץ 2011, כלומר בעצם ככה תחילת הסכסוך הזה. נדמה לי שפרק הזמן הזה של כ4 חודשים מאז הסכם הגישור הוא זמן אידיאלי להתחיל ולבחון אותו ולהרהר על מה שקרה במהלך הגישור. ובעוד שסכסוך המתמחים זכה להרבה מאוד, לחשיפה מאוד נרחבת בתקשורת, הגישור עצמו נדמה לי שהרבה פחות, ואני אפילו, נדמה לי יכולה לומר שזו פעם הראשונה שיש לנו דיון ציבורי של מי שהשתתף בגישור לגבי המחשבות שלהם והתחושות שלהם, התובנות שלהם, על מה שקרה שם בחדר ובחדרים שבהם מתנהל הגישור. האירוע הזה מתקיים במסגרת שנה מאוד מיוחדת. אנחנו מציינים גם 20 שנה להיווסדות הפקולטה שלנו, וגם 20 שנה למיסוד הגישור, ונדמה לי שככה החיבור של מיסוד הגישור בחוק, שנתיים, ונדמה לי שהחיבור של הדברים האלה הופך את הדברים ככה לעוד יותר, לבימה המיוחדת הזו פה ולעיתוי של הדברים לנכונים עוד יותר, וגם את זהות המשתתפים שלנו, הדוברים שלנו, למתאימה במיוחד. אני גאה לארח בעצם שתי דמויות מפתח שנטלו חלק בגישור. לצערנו נבצר משני משתתפים נוספים להגיע, אבל כמו שמוטי לימד אותי, מי שמתעסק בגישור הוא תמיד אופטימי, ולכן אני באמת, אני חושבת שזה מותיר לדוברים שלנו זמן מספיק באמת להביא את הרשמים שלהם, וגם להשתתפות של הקהל. סיפרתי לאחד הדוברים שלנו שבעצם הקהל שלנו הוא קהל שמתעסק בתחום. יש לנו פה שתי קבוצות של סטודנטים שמתעסקים בתפר הזה בין משפט לרפואה, משפט לבריאות, ויש לנו כמובן גם אורחים נוספים, אז אנחנו מאוד מצפים גם לתגובות שלכם ולאינפוט שלכם למה שיאמר פה הערב. אני אציג בקצרה את שני המשתתפים ואז ניגש ישר לעניין. לשמאלי נמצא פרופסור מוטי מרוני, אני גאה להיות קולגה שלו. אני בטח לא צריכה לספר לקהל שיושב כאן היום שבעצם מוטי הוא מי שאחראי לפיתוח ולהטמעה של תחום אישור וסכסוכים כבר כ30 שנה. באמת דמות המפתח גם בפרקטיקה וגם בתיאוריה. אין גישור או בוררות רציניים שהתקיימו בשנים האחרונות שהוא לא הוביל אותם, ואין גם ככה מסתכלים על רשימת הפרסומים שלו, ספרים, מאמרים, באמת כבוד לנו שהוא חלק מהפקולטה שלנו וכיף לנו שהוא חולק איתנו את הרשמים שלו פה הערב. לענייני נמצא עורך דין קובי אמסלם, שהוא היום היועץ המשפטי של אגף שכר והסכמי עבודה במשרד האוצר. אני גאה לספר שהוא בוגר המחזור הראשון של הפקולטה הזו, ובעבר, בעברו גם עבד תקופה ארוכה במחלקה לסכסוכי עבודה בפרקליטות, ובעצם גם הוא ככה מעורב בין מסע ומתן רציני גדול במשק שאנחנו לא רואים את שמו כמי שמעורב בו ונוטל בו חלק מרכזי. מה שחשבנו לעשות זה שנפתח עם מוטי ככה שימקם אותנו עם דברים כלליים, ימקם את הסכסוך הנוכחי האחרון שהיה סכסוך המתמחים במסגרת היסטוריה ככה קצת יותר ארוכה של סכסוכי עבודה במגזר הרפואי. ואחר כך אנחנו נעבור בעצם אליך קובי, שתדבר בעצם על הפרספקטיבה שלך לגבי הגישור הספציפי הזה. שעוד פעם, החוויה שלנו, אנחנו כמובן מדברים על הסכסוך, אבל אנחנו רוצים להתמקד בגישור, על התהליך שעוברים בגישור, ככה במקרה הספציפי הזה, התחושות, התפיסות, האינטרסים שמגיעים, העמדות שמגיעים איתם בתחילת הדרך, הדרך שבה תופסים את הצד האחר והשינויים שעוברים במסגרת תהליך. אז מוטי, בבקשה.
תודה אורנה על הפתיחה היפה והמילים החמות. אני רוצה טיפה, גם יש כאן תלמידים, גם אנשים שמתעסקים בדיני עבודה, גם אנשים שמתעסקים בשוב סכסוכים בדרכים אלטרנטיביות. אני חושב שאי אפשר לקחת ולדבר על הגישור הזה בלי לשים אותו באיזשהו קונטקסט. אז אני רוצה רק לומר מספר דברים בהתחלה כדי להתניע את הערב הזה. קודם כל, מבחינת יחסי עבודה, כדאי לזכור שרמת ההתארגנות של הרופאים בישראל היא דבר מאוד חריג. כ-75 עד 80% מהרופאים מאורגנים בהרי, בזמן שאנחנו מדברים בישראל על משהו סדרי גודל היום של כ-30% פחות או יותר אחוז התארגנות במשק כולו, אז צריכים להבין את זה. כולם משתייכים לארגון אחד חוץ הסתדרותי שהוקם, מעניין, ב-1912, וכהחלטה אסטרטגית לא קרא לעצמו הסתדרות הרופאים, אלא ההסתדרות הרפואית, כדי למצב את עצמו לא רק כאיגוד מקצועי, אלא כאיגוד פרופסיונלי. ומאוד אפשר גם להסתכל ולראות את זה גם בסכסוכים האחרונים שהיו, גם ב-2000, אני חושב גם ב-2011. עכשיו, כל הרופאים, למי שמתעסק הרבה בדיני עבודה, כל הרופאים בארץ מאורגנים תחת יחידת מסע ומתן אחת, שבעצם מייצגת את מהסטאג'רים ועד פחות או יותר מנהלי בתי החולים, עד הבכירים ביותר, והיא כוללת שתי חטיבות מרכזיות, רופאי המדינה ורופאי שירותי בריאות כללית ורופאי המרפאות ורופאי בתי החולים, ובתוכה היא מחולקת להרבה מאוד קבוצות של איגודים מקצועיים, פרופסיונליים, לפי מקצועות של התמחות, ואתם צריכים פשוט להבין עד כמה הארגון הזה הוא הטרוגני. עכשיו, הם מנהלים את יחסי העבודה שלהם באופן מסורתי, באמצעות הסכם קיבוצי מיוחד פלורלי, מי שמכיר את הנושא הזה, שהם חותמים עם בדרך כלל עם 3 מעבידים, עם המדינה, עם שירותי בריאות כללית ועם הדסה, אבל יש מה שאנחנו קוראים ביחסי עבודה, Unit of Direct Impact, של הרבה רופאים שמושפעים באופן מיידי מההסכם הזה, כגון שערי צדק, והרופאים בבתי החולים של העיריות, כמו איכילוב ובחיפה בתי החולים. ומעניין שלפי מחקר שעשתה פרופסור שוורץ, שהייתה עכשיו באחת הכיתות, ודוקטור מוטי נצר, יחסי עבודה עם הרופאים מתאפיינים בשתי תופעות מאוד מעניינות, אני חושב. אחת, ריבוי של ועדות ציבוריות, ממש הרבה מאוד ועדות ציבוריות, ויחסית ריבוי שביתות. מ-1949 עד היום 44 שביתות של רופאים, אבל רובן שביתות קצרות, הרבה פעמים בגלל שביתות שאנחנו קוראים להן שביתות לתשומת לב, או לכך שלא נתנו, לא דנו באיזה דוח וכו', אבל יש חלק מהן מאוד מאוד ארוכות. מביניהן, מעניין, זאת של 2000 ו-2011 הן מאוד ארוכות, ואני מיד אדבר עליהן משום שהן גם מבני דרך לא רק ביחסי עבודה של הרופאים, אלא גם של שימוש בגישור מקצועי ביחסי עבודה. נזכור, בשנת 2000 הרופאים שבתו 85 ימים, ואז הם הסכימו לגישור, הוקצבו לו 3 שבועות, והמעניין שכאשר נכנסנו לגישור ההוא, ראינו דבר מאוד מעניין, שיש סכסוך מאוד מורכב, יחד עם מקצוענות ברמה יוצאת מגדר רגיל, גם של האגף הממונה על השכר, ובאוצר, אגף תקציבים, הרי, אתה לא היית, אבל בכל עכשיו זה היה עוד יותר רציני, אבל לא חשוב. אבל, שימו לב, רמת אמון, יחסי עבודה מאוד בעייתיים, רמת אמון נמוכה ויכולת הידברות אפסית. כי כששאלנו אותם, אתם מקיימים 2 מסע ומתן, כמה נושאים סיימתם עד עכשיו? אמרו לנו 0. ואז שאלנו אותם, ואז הם סיפרו, שלא תדאג, אל תתרשם מזה שגמרנו רק 0 נושאים. יש לנו עוד 4 נושאים מ-1998 שאמרנו שעליהם נדבר מ-94 עד 98,
ובארבע שנים האלה גם אותם לא הצלחנו לגמור, למרות שבספרות של המסע ומתן הם נקראים נושאים אינטגרטיביים, כלומר ששני הצדדים היה להם אינטרס בזה. בשנת 2011, זה סיפור לגמרי אחר, יש לנו שביתה שנמשכה כ-159 ימים, במהלכה מאוד מעניין, לא נעשה ניסיון להשתמש בגישור מקצועי, אבל נעשה ניסיון להשתמש בשירותי תיווך לא מקצועיים של כל מיני אנשים. אני צחקתי פעם ואמרתי שהיה מעניין אם היה למישהו מחלה מורכבת ובעייתית, אם הוא היה הולך במקום לרופא, אם הוא היה הולך למשפטן. כי היה ככה, כל מיני אנשים שניסו לתווך, זה היה פרט לשופטים בבתי הדין לעבודה, אנשים בלשכת ראש הממשלה, הרופא האישי של ראש הממשלה, ובסוף זה נשלח, קובי בטח יספר לנו אולי על זה גם, על הגישור הזה שהיה, ששמענו עליו, של פרופסור פטרבורג, שכפי שאנחנו שמענו רק באיזה יום עיון שהיה, סגר את כולם לשבעה ימים בבית מלון, בלי לקחת חדרים, ולא נותן להם לצאת יום ולילה, עד שבסוף נחתם אותו הסכם שאחר כך היה עמוסה לסיפור. עכשיו, עוד לפני שנחתם ההסכם ב-2011, ובתקופה שאחרי החתימה, הייתה התקוממות נגד ההסכם, הן של המתמחים, והן של הרופאים הבכירים באזור המרכז. אני לא רוצה לנתח את ההסכם, אולי קובי יעשה את זה אחר כך, אבל ברגע נשמעה גם עוד טענה, וזה חשוב, כי יש כאן סכסוך בתוך סכסוך בתוך סכסוך, שבעצם יש עוד אנשים שמעורבים בסכסוך, וזה אלה שמוחים על כך שלא הצליחו בהסכם הזה להכניס את השרף ואת השבן לבתי החולים. עכשיו, אני לא רוצה להסביר את כל הסיפור של, של המקורות של התסכול הזה, אני חושב שזה לא חשוב, אבל צריכים לזכור שלדעתי לפחות יש קשר בין הסכסוך של 2000 לסכסוך של 2011, כי בעצם אני חושב שהסיפור של 2000, של ההסכם של 2000, נתפס על ידי רופאים רבים, בעיקר רופאים בכירים, כסוג של החלום ושברו, והם קיבלו רוח גבית ותנופה א' מתנועת המחאה של הקיץ של 2011, שאסור לשכוח אותה לחלוטין, יחסי עבודה חדשים, ובנרטיב של המתמחים והרופאים הבכירים, ההסכם שנחתם באוגוסט 2011 לא התמודד בצורה ראויה עם הבעיות המרכזיות של הרפואה הציבורית, והוא הרע את מצבם. ואני אגיד רק בכמה דברים למה הוא הרע את מצבם. הוא נהג שעון נוכחות. ההסכם הוא ל9 שנים, והם לא הבינו שההסכם הקודם לא היה ל10 שנים. ל10 שנים היה רק איסור השביתה, אבל ההסכם היה הסכם מאוד קצר, אבל בשבילם זה היה בעצם אותו דבר בנרטיב שלהם. שוב מכניסים אותם להסכם לתקופה ארוכה. וההסכם הייתה בשורה לפריפריה ולמקצועות למצוקה, אבל לא היה ניסיון לעשות רפורמה אמיתית ברפואה הציבורית, ועל זה בעיקר יצא קצפם של המתמחים. בגלל התוספות האחוזיות שניתנו, הבכירים שוב פעם הרגישו שבפעם השלישית, אני לא אכנס לזה, אם יהיו שאלות אני אסביר אחר כך, למה הבכירים הרגישו מקופחים פעם שלישית, ויש דור חדש של מתמחים שמחפש איזה בלנס אחר, בין חיי העבודה לחיי המשפחה והחיים מחוץ לעבודה, והם לא הרגישו שההסכם באמת מבטיח להם את הקיצור האמיתי של שעות עבודה, כי הם התאכזבו, בגלל שגם בהסכם 2000 הבטיחו להם, והם אמרו שלא, שבעצם זה לא הסתייע. ולמרות שנתנו כאן 1,000 תקנים, הם לא האמינו שזה קורה להם, והם לא האמינו שזה יקרה להם גם. והנקודה האחרונה, כדי לשים את הסיפור של המתמחים, מבחינת עכשיו יחסי עבודה, כדאי לדעת, גם ב-2000, האמת, גם ב-83, המתמחים היו קבוצה מאוד מיליטנטית, כדאי לדעת שב-83 מי שהוביל את המיליטנטיות של הרופאים, של הרי, היה מתמחה שהיום הוא מנהל המרכז הרפואי בתל השומר, וב-2000 היה סיפור מאוד מעניין, גם מבחינה גישורית, כאשר בשבוע החמישי לגישור, כבר ראינו את הקונטורס של ההסכם, פתאום הגיע בפקס אליי משהו תמים לחלוטין, החלטה של בית המשפט הגבוה לצדק שניתנה
חודשים לפני זה, שאוסרת על המדינה לחתום על הסכם קיבוצי עם הרופאים. והיינו נתקענו בסיטואציה בלתי אפשרית, שהנה יש הסכם, אבל יש החלטה של הבג"ץ שאסור לחתום על הסכם. והייתה בעיה מאוד גדולה, אבל זה אחד הדברים היפים של הגישור, שהוא כל כך גמיש ואפשר לעשות אותו הרבה דברים, ואחרי שניסינו כל מיני דברים לעשות, החלטנו פשוט לפתוח שולחן צדדי בגישור, שולחן לא פורמלי. תחשבו, המתמחים הם לא יחידת מסע ומתן, אין להם מעמד פורמלי וכולי. פתחנו בשבילם שולחן נפרד, שלחנו נציגים מכל הצדדים לשולחן הלא פורמלי שאף אחד לא התייחס אליו, אבל מה נקבע שמה שיסוכם בשולחן הלא פורמלי ייכנס בתור פרק להסכם הפורמלי שיהיה, ואז נקבל שחרור מהמתמחים מבחינת האפשרות לחתום על הצו הזה, כי זה גם עמותה של מתמחים שעמדו מאחורי זה, וכך קרה באמת. ולכן, וזה אפשר בסופו של דבר את חתימת ההסכם. אני רק, עכשיו אני רוצה רק לדבר כמה מילים על הגישור, כדי, ואז אנחנו נוכל להיכנס פנימה, כמו שאומרים הרופאים. ואני רוצה רגע להשוות את הגישור של 2011, כי יש כאן דברים מאוד משמעותיים בשניהם. שניהם התחילו בשיחת טלפון, לא מהצדדים. בדרך כלל גישור מתחיל שהצדדים פונים אליך, אבל כאן בשניהם התחילה שיחת טלפון לא מהצדדים. ב-2000 זה היה ממשרד ראש הממשלה, וב-2011 זה היה מנשיאת בית המשפט העליון. בשניהם, אני מאוד בעד גישור בשניים, יש ויכוח גדול בספרות, אני יודע שרוב רוב הגישורים בישראל דווקא לא נעשים בשניים, אני מאלה שמאוד אוהב גישור בשניים. בשניהם הגישור היה בשניים, אבל בשניהם לא נתנו לי לבחור את, מי יגשר איתי. ב-2000 אני אמרתי, רגע, שלום, בסדר, אני מוכן, אבל יש לי כבר איזה רעיון אפילו מי יגשר איתי. אמרו, לא, אתה לא צריך לתרוח כל כך, אנחנו כבר בחרנו בשבילך. אז שאלתי, מי זה המגשר שנבחר בשבילי? אמרו לי, מיקי פדרמן. אמרתי, שמעתי את השם הזה פעם, אני לא מכיר אותו, אני גם לא יודע שהוא עבר אי פעם קורס גישור, אני לא יודע שהוא מגשר. ומתי אני אראה אותו? אמרו, אל תדאג, היום אחרי הצהריים נקבעה ישיבה הראשונה, והוא נוחת חצי שעה לפני זה ממינכן, הוא יגיע ישר לישיבה. וכך היה באמת. הגישור השני היה משמעותית יותר טוב, כי גם כאן נבחר שופט בית המשפט העליון בדימוס, ויש לנו המשפטי לממשלה, זמין. כאן היה הרבה יותר טוב. א', אני יודע שהוא היה המורה שלי לדיני עבודה, אז בשבילי זה היה סגירת מעגל מדהימה. דבר שני, אני יודע שהוא עשה גישורים, הוא עשה גישור ידוע באוניברסיטה הפתוחה, והוא מכיר את התחום הזה, אני חושב שהיינו אפילו פעם בסמינר זלצבורג בנושא הזה, כך שזה היה, זה היה אחרת, אבל עדיין זה לא היה, מעולם לא גישרנו ביחד, ופה היינו צריכים להיכנס לתוך סכסוך כזה מורכב. עכשיו, בשניהם, מבחינת האפיון של סכסוכים שאנחנו עושים, הנתוני פתיחה מאוד בעייתיים. הסכסוך בשניהם רב צדדי, רב נושאי, פוליסנטרי, בעל השלכות רוחב, טעון, ובשניהם מתקיים במצב של משבר אמון קשה וחוסר יכולת הידברות בין הצדדים. בשניהם אגב. ב-2000, כמו שאמרנו, שנתיים ללא מסע ומתן, אני באיזשהו מקום קיליתי את זה, יש ספר ידוע, Getting to Yes, אני אמרתי שמה שקרה בשנת 2000 זה Getting to No. הם כאילו שניהם הצליחו להשיג נו מוחלט על כל מיני דברים, ואילו פה בשנת 2011 זה כבר 4 חודשים, והרבה מאוד ניסו בבית הדין האזורי, בבית הדין הארצי. אני יודע שהנשיאה עשתה מאמץ אדיר, בטח קובי יספר לנו, לעזור לצדדים להגיע להסכם, ויצא מגדרה ועשתה דברים ששופטים בדרך כלל אינם עושים. ואחר כך בבית המשפט העליון פעמיים. והגישור מתקיים לאחר, שימו לב, בשנת 2000, לאחר שכבר נחתם הסכם קיבוצי. אני אמרנו, כשדיברתי על זה עם אורנה, דיברנו על זה שזה גישור מאוד מיוחד שבו התיאוריה פוגשת את הפרקטיקה. יש מאמר שאנחנו מלמדים שנקרא Post-Agreement Mediation. איך עושים גישור אחרי שנחתם הסכם?
וזה בדיוק מה שהיה פה, וכל הזמן זה היה בתיאוריה, סיפורים, והנה פתאום אנחנו באים עכשיו וצריכים לגשר בסיטואציה שבה כבר יש הסכם, ויש לנו הזדמנות בעצם לבחון עכשיו בפרקטיקה את התיאוריה, וההחלטה של הנשיאה אומרת שהמסע ומתן התנהל במסגרת ההסכם, כלומר לא תהיה פתיחת הסכם, גישור מגודר, ולתהליך לא קוראים גישור, תנו לנו שבועיים, והדבר האחרון, לפני שאני מסיים את החלק הזה, שלא ברור בכלל מי הפרטנר. כתוב היה בהחלטה שאנחנו צריכים לסייע, לנהל מסע ומתן בין המדינה והמעבידים הציבוריים, הרי, והרופאים הצעירים. עכשיו, מה זה בדיוק הרופאים הצעירים? אין מדובר בארגון, לא ברור מי בחר אותם, מה הסמכויות שלהם, מה הם יכולים להחליט, איך הם מחליטים, האם יש נורמטיביות, מה שאנחנו קוראים בדיני עבודה להחלטות שלהם, שום דבר לא היה ברור, ועם כל זה בעצם התחלנו את העבודה. תודה רבה. טוב, אז מוטי נתן את הסקירה, את המבוא להרפתקה הזו. אז יש עוד כמה נקודות, לפני שניגע קצת בדברים האחרים, עוד כמה נקודות לחדר. דבר ראשון, אני אתחיל דווקא מהסוף. אז אמנם לא רצינו לקרוא לתהליך הזה גישור, מכיוון שגישור יש לו קונוטציה של סכסוך, וסכסוך מתקשר לבעיה של סכסוך עבודה בין מעביד לארגון עובדים, ופה לא היה לנו לא את זה ולא את זה, משום שעם הרי סיימנו הסכם, ולא, הפרטנר, קבוצת הרופאים המתמחים, לא קיבלה מעולם הכרה כלשהי כיחידת מיקוח או כיחידה כלשהי נפרדת מהרי או בתוך הרי, אבל עם איזה מעמד אוטונומי שתנהל מול המעסיקים ומישרים מסע ומתן. ועל זה אמרנו שאומנם יש פה סכסוך מורכב, שנגע קצת בהשתלשלות שלו ובסכנות שהוא טמן, אבל יש דברים שאנחנו לא נקריב על המזבח של הטיפול בסכסוך הזה, את כל עולם משפט העבודה. וזה לא מליצה, מה שהיה לנו כאן זה באמת אירוע שהוא חלום הבלהות של העוסקים ביחסי עבודה קיבוציים, בעולם של עולם שבו המשפט העבודה הקיבוצי גם כך כלומר תלוי על בלימה, מונח על כרעי תרנגולת, כל הביטויים האלה שאפשר למצוא עוד כמה כאלה, הוא בוודאי לא מושרש ומוסדר, אין לנו חקיקה נרחבת שמגדירה מי הוא ארגון עובדים, מה יכול ארגון עובדים לעשות, אין לנו בעצם הסדרה מעמיקה של מה קורה לארגון עובדים שלא מצליח להשליט את מרותו על השטח, מה קורה להסכם הקיבוצי, מה קורה לעובדים. יש סעיפים זניחים בחוק יישוב סכסוכי עבודה, אבל זה באמת לא מספק, זה באמת לא נותן תשתית. והכי חשוב, זה גם לא קרה כזאת שקבוצה החליטה לנטוש, להתפטר ולהודיע על איזושהי התפטרות, שהתגרה את כל המערכת משום שרופאים זה לא רק מקצוע במחסור, אלא שמסתבר שלמתמחים יש, זה עולם נראה לא כמו מתמחים במשפטים, אפשר להסתדר בלעדיהם, אלא כנראה שהמערכת לא יודעת להסתדר בלי המתמחים לרפואה. אני לא אכנס לכם כרגע אם זה טוב או רע ואיך קרה כדבר הזה, אבל זו המציאות שהשרשרת הזו של מתמחה, מומחה צעיר, מומחה בכיר, מנהל מחלקה, כל המערכת הזאת לא יודעת לתפקד כנראה בלי המתמחה, לאו דווקא הזוטר, אלא המתמחה בדרג הביניים, שכבר נתומד בפעולות הקלאסיות ששמורות כנראה אך ורק למתמחים. אז דבר ראשון אמרנו שאנחנו לא נכנסים לעולם שלפרק את עולם, את משפט העבודה הקיבוצי, אנחנו נדבר עם הרי. הרי תעלה נושאים, אנחנו נתמודד עם הרי בזירה הזו. הרי תרצה לעשות מקצה שיפורים להסכם הקיבוצי, 100%, להסכם הקיבוצי יש מסגרת עלות, נקבע לו תג מחיר של 2.5 מיליארד שקלים בשנה בהבשלה מלאה, שלא יודע מה זה אומר לכם, אבל זה המון כסף,
זה המון כסף, 2.5 מיליארד שקלים שהולכים רק כתג מחיר נוסף, תוספתי על כמה שעולה להעסיק רופאים בשנה במערכת הציבורית, שזה סדר גודל של כל אחוז הוא בערך 55 מיליון שקלים, תכפילו ב-100, קבלו 5.5 מיליארד, על זה תוסיפו עוד 2.5 מיליארד שקלים בשנה. זה כך וכך שקלים עולה להעסיק רופאים בשנה, שזה נכנס לתקציב המדינה, זה המון כסף. רק על שכר, לא מדבר אתכם על מערכת עתירת הון, מכשור, תרופות, בינוי, מערכת שאם חיים מילוצים תקציביים מאוד מאוד נכבדים, אמרנו, כלל נוסף, כדי לא להרוס את גם את ההסכם הקיבוצי הנוכחי, ואגב כך לדרדר את כל מערכת יחסי העבודה, אז גם כל שקל שיצטרכו, אם יצטרכו להוסיף, אז הרי תצטרך להחליט על חשבון מה זה בא. זה היה היתרון השני. ובאשר לקוריוז ביחס לשמות של מוטי ויצחק זמיר, אז מכיוון שזה לא היה גישור, אז היה צריך למצוא שמות אחרים, וגם כתבנו את זה לבית המשפט העליון עוד לפני בכלל, שהנשיאה דורית בייניש ירדה לעולם, אמרה לנו, יש לי בשבילכם שמות מצוינים, לא תוכלו לסרב להם. אז אנחנו כבר אמרנו, וניגע בזה בהמשך, אנחנו מוכנים לכל סיוע חיצוני, וזה, מוטי נגע בזה כמובן, הניסיון המוצלח עם פרופסור יצחק פטרבורג, למי שלא מכיר אותו, אז הוא רופא בהשכלתו ובהכשרתו, היה רופא הרבה שנים בצבא, לאחר מכן ניהל, היה סגן מנהל בית חולים הדסה, אחר כך הלך לנהל את בית החולים סורוקה, ואחר כך היה מנכ״ל בקופת חולים כללית, ואחר כך יצא מעולם הרפואה ועבר לעולם העסקים, כך שנתנו פרספקטיבה, חוץ מהאישיות הכובשת שלו, תרתי משמע, הוא כבש את כולם לתוך חדר ואסר עליהם לצאת, אז בהחלט הוא הבין את המגבלות, ומסתבר שאומנם הזמן הוא התרחק, הוא התרחק מעולם הרפואה, הוא עסק בדברים אחרים, אבל הוא לא שכח שום דבר. לא ממה זה ארגון עובדים, מה זה הרי, מה זה הבעיות של המתמחים. ובהחלט, בתוך שתי דקות הכל חזר אליו, ובשיחה הראשונה הוא כבר ראינו שהוא שולט בבעיות. זה בהחלט היה נוח לצלול לתוך התהליך הזה יחד איתו, עם אדם שמבין את עולם הרפואה, מבין ניהול, מבין ניהול מנהל של מערכות ציבוריות, שזה דיסציפלינה בפני עצמה. קצת על הבעיות של המתמחים. מוטי נגע טיפה בהסכם בשנת 2000. מה שהטריד את המתמחים בשנת 2000 עובר לחתימת ההסכם הקיבוצי ההוא, היה משך תורנות. הסתבר, די מטריד ומדהים בעת ובעונה אחת, שמתמחה ברפואה אולץ לעבוד 36 שעות ברציפות. היו באים ב-8 בבוקר, מסיימים משמרת ב-4, אז מי שתורן נשאר לעבוד עד 8 בבוקר למחרת, אז נגמרת התורנות, ואז נשאר לעבוד עוד יום עבודה נוסף. דבר מגונה לכל הדעות, לא יודע איך אפשר להסביר אותו, אני יכול לתת לכם רק אנקדוטה, אז ב-99 שהגישו המתמחים עתירה לבג"ץ כדי שיתפלו בנושא הזה בהסכם הקיבוצי שעתיד להיחתם. לא אספר לכם את כל האינפורמציה שאני יודע, כי אז אני אפגע בחיסיון עורך דין לקוח ואני אסתבך ככה, אני לא תמיד שומר על הלשון, אבל היה מי שאמר ככה שהמתמחים מקטרים, רופא בכיר, היום רופא מאוד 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 בכיר, אמר כך, המתמחים מקטרים, כולנו עברנו את זה, ושיפסיקו לקשקש ויחזרו לעבוד. בסדר? התייחסות כתובה של איש מאוד בכיר במערכת היום. וגם אז הוא היה מאוד בכיר. ללמדכם שתפיסת העולם היא שהמתמחה הוא האדם הנחות ביותר בשרשרת המזון של עולם הרפואה. ואם כך חושבים בכירי המערכת, וכנראה שארגון העובדים לא היה ממש, לא ידע להכיל את הבעיות האלה מבעוד מועד, אז
אז כמובן שב-1999 זה התפוצץ. וההסכם של שנת 2000 קלה לו רעה מאוד מאוד מרכזית, שהתורנות הסתיים ב-8 בבוקר למחרת. זה עדיין, או ב-10 עם חפיפה. זה עדיין 26 שעות עבודה, שעות עבודה, לא טבעי. כנראה לא... לא, אני מסכים, לא טבעי, אני... יצא לי... נגעתם בזה, אז אני... מאז שסיימתי פה את הפקולטה, אני בעצם מטפל בסכסוכי עבודה בכל מיני הקשרים. זה עוד מעט 17 שנים. יצא לי אילו פעמים לעבוד עד הבוקר, ועד הצהריים למחרת, ועד הערב למחרת, ועוד פעם עד הבוקר ברצף, ככה הרבה... לא טוב, לא בריא, בסדר? זה לא... אתה לא מטפל באנשים. אתה צודק, אני מטפל בטקסט, אני מדבר עם אנשים, אני לא צריך ל... הם לא חולים אצלי שאני צריך לרפא אותם. הטעות שלך היא לא טעות של חיים. אני מסכים איתך. הוא אומר שזה לא בריא. לא בריא, הוא אומר, לא בריא, לא בריא, לא למטופל. זה לא בריא לבן אדם ולא בריא למטופל. לא בריא, לא למטופל ולא למטפל. אין על זה ויכוח. אנחנו, גם מעולם לא התנכרנו לעניין הזה, רק ביקשנו דוקטרינה מסודרת מפני אנשים שכן מבינים ברפואה, גם מהרי בין היתר. האם יש אלטרנטיבה לעבודה ברצף הזה, ויש, בלי להיכנס יותר מדי פרטים, יש תיק שתלוי ועומד היום בבית הדין האזורי לעבודה בתל אביב על משך שעות העבודה, איך זה מתיישב עם חוק של עבודה ומנוחה, וזו בהחלט סוגיה סבוכה, עזבו את הצד המשפטי של חוק של עבודה ומנוחה, אני שם אותו רגע בצד, שזה יש בית משפט, אבל הדוקטרינה הרפואית גורסת שזה הצורה הטובה ביותר לטפל במאושפזים. אל תתקפו אותי על זה, אני רק אומר לכם ש... זה תהליך ההכשרה, אתה תכף, ואני, תהליך ההכשרה, אני עוד יכול להרחיב, מהטעם הפשוט ש... זה אילוצה מערכת, זה לא הדוקטרינה, זה אילוצה מערכת, כי אין אנשים, אין אנשים שימלאו את המקום. אז אני עוד, אני אומר לך מה אנחנו למדנו בהקשר הזה, ש... רצף, יש מושג, זה נקרא רצף טיפולי, שהוא חשוב. מחסור בכוח אדם, אבל בנוסף לזה גם שרוב מדינות העולם המערבי עובדות בשיטה הזאת. רוב מדינות העולם. גם כשהיה עוד את רופאים במדינת ישראל, עשה עלייה גדולה מרוסיה, עדיין לא שינו את התפיסת עולם. זה לא בהכרח מחסור בכוח אדם. נכון, אני אומר, יש אתוס של הכשרה. עכשיו תהליך ההכשרה, וזה אני אומר לכם כבר, אני נכנס לתוך תהליך הגישור עם המתמחים, שהוא גם כן היה יפה כשלעצמו. גם המתמחים בשקט בשקט שלקחנו איתם הצידה, הסתודדנו, דיברנו, ניסים להבין בעיות, כל אחד עם היכולות שלו, עם הזוויות שלו על הבעיות. מתמחים אמרו, אם יש הזדמנות לנתח, גם אם זה מתחיל ב-8 בבוקר, אני אשאר לעבוד ולנתח. לא רוצה ללכת הביתה. רוצה לנתח כדי להגיע להכשרה הטובה ביותר, שיהיה לי יותר ניתוחים. אז גם כשמנטרלים רגע את כל ההשפעות, הפרט, לא משנה כרגע אם זה נכון לאפשר לו לבחור או לא נכון לאפשר לו לבחור, עדיין הרופאים המתמחים העדיפו תהיה להם את החירות לפעול בצורה הזו. זאת אחת הבעיות המרכזיות שהייתה לנו איך מתמודדים, בלי לשנות את הדוקטרינה. נתנו לזה כל מיני דקות. והמוקד, תחילת הגישור, ואני חושב שגם סופו והצלחתו, היו תלויים אך ורק בדבר אחד, שאנחנו לא מוכנים לשמוע שום דבר על שינוי היסודות של ההסכם הקיבוצי שנחתם ב-25 באוגוסט 2011, לא קיצורו, לא שינוי מסגרת העלות, לא ביטול של עקרונות שנקבעו בו, שזה שעון נוכחות וחיוב תורנות מומחים כחלק מהיכולת להתמודד עם העומס על המתמחים. אמרנו לזה, אל תדברו איתנו בכלל. ואני חושב שהחודשיים שקדמו לתהליך הגישור, שזה התחיל בערך מהרביעי בספטמבר,
מתי התחיל הקישור מוטי? בתחילת נובמבר, נכון? לא, באמצע נובמבר, אמצע נובמבר, כי בדצמבר היה הסכם. חודשיים האלה היה לנו באמצע חגים. בשביעי או בשמיני? לדצמבר. שזה... בעצם חודשיים היה לנו גם חגים באמצע. כל החודשיים האלה חלפו על העניינים האלה. המתמחים דרשו קיצור של ההסכם. באותה מסגרת עלות כמובן, ביטול של תורנויות מומחים, הוספת עלות להסכם, בלי לגרוע מהעניינים האחרים שהוסדרו בהסכם. ואני חושב שרק אחרי חודשיים, אחרי שני פסקדים שבית הדין הארצי שתרצה נדבר עליהם, אני אעצור כאן את המבוא. רק אז בכלל יכולנו להתחיל לעבוד. והייתה הרבה עבודה, והיו הרבה נושאים, וזה היה נושאים חשובים, סופר חשובים, סופר קריטיים. גם שהם היו במעטפת, אבל המתמחים קיבלו את המעמד של לבוא ולשבת ולדבר ולהציג בעיות ולפתור בעיות ביחד, אחרי שהם עברו, לטעמנו לפחות, את המכשול, את המכשולים האלה. ההסכם לא ייפתח, לא יקוצר, לא ישונה באופן דרמטי. זה היה רק המבוא. אז אני מעבירה אותך לשלב הבא. אז בעצם אתה אומר, ככה, שבשפה של יישוב סכסוכים יש פה איזשהו תהליך של הבשלה שמתרחש אחר ההסכם, אבל בעצם לפני ההסכם הבא, כשבעצם הצד הזה של המתמחים גם ככה כנראה מתגבשים עם עצמם מה הם בעצם רוצים, וגם שאר הקהילה הרפואית בעצם מתחילה להכיר בשונות הזו הפנימית, ובעצם התנאים ככה מבשילים כדי באמת לשבת שוב סביב שולחן המסע ומתן, תחת המסגרת המאוד ברורה הזו שאתם הצגתם. אז אני רוצה עכשיו לקחת אותך לשלב הבא, התנאים הבשילו, אתם נכנסים לחדר, אתם באים עם איזושהי תפיסה, אתה מתאר פה היסטוריה מאוד ארוכה בסך הכל, אנחנו יודעים, ותוך כדי שאתם מנהלים את המסע ומתן, אתם כל הזמן מזכיר לנו, אתם כבר חושבים על הסכסוך הבא. יש פה, אתם לא רואים, אתם נזהרים עם הטרמינולוגיה, ואתם נזהרים עם כל דבר, אתם כמובן פועלים לטווח ארוך, זה בסדר. אז אתם נכנסים לחדר, אתם עם איזושהי תפיסה של מה הצדדים רוצים, מה אתם רוצים, לאן אתם רוצים להגיע. נורא מעניין אותנו לשמוע קצת על האם, באיזה אופן הליך הגישור הצליח ליצור תזוזה. אם אתה מרגיש שהייתה איזושהי תזוזה מהרגע שבו נכנסת לחדר ועד הרגע שבו נחתם ההסכם, איזו מתזוזה, למה אתה קושר אותה, רגעי מפנה, רגעים קשים במיוחד, מצלחים במיוחד? המפנה בעצם התחיל באותו ערב כשהיינו בבית המשפט העליון, כשבעצם כתבנו את ההחלטה של בית המשפט למנדט של המסעים. שם התחיל המפנה. בעצם כשהשופטים ככה... היה הלוך ושוב של השופטים, שלנו, ובשלב מסוים כשעברנו לגבש את המתווה, את ה... ולגישור, היה לנו ברור, לי היה ברור, כמי שהיה צריך לסדר את העניין הזה על הטקסט ולדאוג שאנחנו לא נופלים בשום דבר, ושזה גם מסתדר עם מה שהצד השני חושב, ושיש דבר אחד שאני מקפיד עליו כל הזמן. אני לא מנסה למכור אשליות באמצעות טקסט מעורפל לצד השני, ואנחנו לא עושים, אנחנו מחדדים, מעבירים כדי שיהיה ברור עכשיו. רוצים? בסדר. לא רוצים? נמשיך לריב, זה גם בסדר, אבל אין מצב שאנחנו מעמעמים בעיות באמצעות הטקסט שהנושא נפיץ, שהנושא חי ובועט ונושם. זה לא בריא, זה לא טוב, וזה מייצר סכסוכי עבודה, זה מייצר חוסר אמון, זה ההפך הגמור למה שצריך לנהל מערכת כזאת שחיה כל יום מסכסוכי עבודה. ובעצם מה שמוטי יקריא קצת, שהטקסט, שהכל יהיה במסגרת ההסכם.
צמד המילים הזה, כשהוא עבר, היה ברור שחל פה מפנה דרמטי בגישה של המתמחים, להבין שאנחנו לא מבטלים את הבעיות שהם מעלים, או שמבינים מהם הקווים האדומים שאנחנו לא מתכוונים לחצות אותם, או שלא חצינו אותם בחודשיים וחצי לפני הגישור, לא יקרה שום דבר שיביא אותנו לשינוי, ואני אומר לכם, לא יקרה שום דבר, כי היינו בסיטואציות מאוד מורכבות, גם מול לשכת ראש הממשלה, ועוד אנחנו קוראים להם בוחשים, יש הרבה בזירה הזאת של בוחשים שמנסים לעזור, אבל בעצם זה מקלקל. ובאותו ערב שסיימנו, ואני מודה שקצת שפשפתי את העיניים, שכשהטקסט שכתבנו עבר את המתמחים, אני מודה שאמרתי שיש פה... לא שומעים אותך בחור. אני מתנצל. כשסיימנו לכתוב את הטקסט, וזה עבר גם את הצד השני, באותו ערב בבית המשפט העליון, אמרתי שיש לנו פה דבר שאני... הוא נראה too good to be true, אבל עברנו מכשול אחד מאוד מאוד חשוב. זה היה רגע של ממש קורת רוח לדעת שעברנו שלב, עברנו אותו יחסית בשלום, בחיים, כי ברקע, אני מזכיר לכם, היו התפטרויות, נטישות, אנקדוטה אחת, אני לא אקח אתכם לכל המסע הזה של מה היה בבית הדין הארצי, מה פסק הדין הראשון על ההתפטרות הקולקטיבית, פסק הדין השני על ההתפטרות הקולקטיבית, והדיונים שהיו שם, והניסיונות גישור שהם עומדים מהמתמחים, שאגב הם היו קצרצרים, זה לא הלך, הם היו מוכנים לך לשמוע שום דבר, לא כמו עם הארי, כשהיינו בבית הדין הארצי, גרנו בבית הדין הארצי 3.5 שבועות, פשוט גרנו שם, חוץ מלהתקלח, עשינו שם כמעט הכל, אם הייתה מקלחת אז היינו גם מתקלחים שם, ממש מבוקר עד לילה, לפעמים מבוקר עד בוקר, זה לא היה, הם פשוט לא היו מוכנים לדבר, לא היה מי לדבר, הם היו מאוד מפוצלים, הם באו קבוצה מאוד מאוד גדולה לעולם הדיונים, התעקשו כולם להיכנס לחדר של הנשיאה. אנקדוטה אחת מתוך הדיונים האלה על ההתפטרות, באו מנהלי בתי החולים, מי שיכול היה להגיע לדיון הזה, והתבקשו לתת סטייטמנט לאוזני השופטים בעולם, מה ההשפעה של המקישה של המתפחים על החולים. אז עלה גם מנהל בית חולים שניידר לילדים, ואמר שבאו אליו, באו כרגיל המתמחים בבוקר לעבודה, ובשעה 11 דפקו אצלו בדלת כמה מתמחים, אמרו לו, אנחנו הולכים הביתה עכשיו, 20 וכמה מתמחים, פייחם בית חולים לילדים שמאשפז פגים, ילדים, טיפול נמרץ, אמרו לו, אנחנו הולכים הביתה. ותוך 5 דקות הם כבר לא היו שם. אני א', ראיתי אותו לבן, מנהל בית החולים הזה, כי הוא חווה כנראה טראומה מאוד גדולה באותו בוקר. סיטואציה שאני לא מאחל לאף אחד לחוות, לא מצד של חולה, לא מצד של מנהל בית חולים ולא מצד שלנו אין שום יכולת להשפיע בסיטואציות האלה. וזה בדרך כלל המורכבות של סכסוכי עבודה, משום שסכסוכי עבודה העבירו לניהול מרכזי, מנותק מהשטח, מנותק מ... אם זה מערכת הבריאות, אז הממונה על השכר לא שייך לשום מערכת, הוא שייך למשרד האוצר. אם יש סכסוך פרקליטים, אז עדיין הממונה על השכר יטפל, כך במערכת הבריאות, מערכת החינוך, מערכת הביטחון. העבירו את העניין לניהול מרכזי, כשהשטח, אנחנו והשטח מדברים, אבל אנחנו לא שולטים בכל מה שקורה שם, בקרת הנזקים, מערכת האיזונים שצריך להפעיל במקרים כאלה, אנחנו לומדים. למודי ניסיון, אנחנו שומעים כל הזמן, אנחנו שומרים על קשר רציף עם המנהלים, אבל יכולת השפעה אין לנו בהקשרים האלה. סיטואציה מאוד מורכבת להיות במצד של המטפלים בסכסוכי עבודה. אני חושב שזה אירוע שהוציא שם רע למתמחים, לעולם הרפואה, משום שבעצם נחצו גבולות, נחצה כאן קו אדום, נעשה משהו שלא נעשה בעבר. והכל בשם, אני לא יודע, מוטי הזכיר את המחאה החברתית, סובית, אני לא יודע מה, המחאה החברתית לא סיכנה חיים של אף אחד. לכן אי אפשר להתעלות
הקונטקסט הזה. היה הזעם שהתפרץ, זה נכון, לא ידעו להכיל אותו בזמן, גם זה נכון. הבעיות לא טופלו במשך עשרות שנים, גם זה נכון. עדיין היו פתוחים לשמוע כל בעיה, אבל הנטישות היו מבחינתנו חצייה של קו אדום. כשסיימנו בבית המשפט העליון את התהליך הזה שיש גבולות שלא חוצים, לא בתחום הנטישה ולא בתחום הכלכלי, אפשר היה להיכנס לגישור עם תובנה. והחלק השני, אני מתנצל אם הערכתי בתשובה לשאלה הראשונה, אבל החלק השני, אני אעשה אותו יותר קצר, ביום הראשון, בפגישה הראשונה עם מוטי ויצחק, ביקשו ממני להכין מסמך, מה לדעתי הדרישות של המתמחים, מה הפערים בינינו לבין המתמחים, והכנתי אותו מהלך הלילה, נתתי לנו אותו בבוקר, ואחרי אפילו כמה שעות בעצם, השיקוף שקיבלנו מהם שזה עבר במתמחים, יש על מה לדבר. בעצם זה, אתה מתאר תהליך שבו הגישור ככה התלבש על קרקע שכבר התחילה להבשיל ערב הגישור. כשאני שומעת ממך שגם ככה התחושות הקשות מהתקופה הקודמת ככה אולי התעממו, אבל גם נשארו ככה או לדעת כאן. אנחנו, כל המשתפל במשרד האוצר ובמשרד הבריאות בסכסוך הזה, חיינו, לא אקרא לזה טראומה, אבל בהחלט, שמשהו ביחסי העבודה השתבש. זאת אומרת, אלה המתמחים יקרים ואהובים ומוכשרים, ככל שיהיו, הם לא היו אנשי יחסי העבודה. אנשי יחסי העבודה, מעצם טבעם, לא, ככל שאני יודע, לא נתנו יד לנפישות האלה. כי זה לפרק את מערכת יחסי העבודה, זה משהו שהוא not done מבחינתנו. אז במובן הזה, זה תמיד היה בצל, אבל גם היה לנו מאוד ברור שאנחנו נמצאים באפיק שבו בית הדין הארצי לעבודה אמר את דברו בצורה מאוד ברורה. מי שרוצה לייצר כאן אנרכיה של הפרה של צווי בית משפט, לא יזכה לאיזה אמפתיה גדולה במיוחד. והטיפול היה בהחלט טיפול בכפפות של משי, בבעיות של המתמחים, אבל בטח לא לתת לזה לגיטימציה, או אפילו להתקרב למקום שבו התהליך הזה חוזר על עצמו. אנחנו עברנו בצורה מאוד מפורשת. אנחנו לא מוכנים שיקרה איזשהו תהליך דומה, לא במהלך הגישור, ולא לפני וגם לא אחרי זה. וזה, אני חושב שכולם כבר התחילו להבין שהעסק מיצה את עצמו, הנטישות, ההתפטרויות, ההתנהלות הזו מיצתה את עצמה וצריך לעבור לאפיקים אחרים. מוטי, רק שנייה, אנחנו תשמרו לכם את השאלות, ואנחנו... אני הייתי שמחה ככה, אחרי שמענו מקובי ככה קצת על התחושות שלהם ערב הגישור ובמהלך הגישור, ואני חושבת שהצלחנו להתרשם מה שהיה חשוב לכם, ככה מה שהוצאתם מהגישור. אני הייתי שמחה לשמוע ממך מוטי ככה, מה היו התחושות שלך כמגשר? דיברת הרבה על חוסר האמון בין הצדדים, שהוא חוסר אמון, אי אמון שיש בו ניצנים ותיקים. איך זה היה מבחינתך שאתה מגיע לסיטואציה הזו, משברית מאוד, המתמחים מסכימים פה לכללי משחק חדשים, אבל זה, אני חושבת, למי שמן הצד, זה נראה ככה שהם מגיעים ככה שבורים לשולחן המשא ומתן, יש עדיין אי אמון גדול בין הצדדים, איך אתה נכנס לסיטואציה הזו, איך אתה מייצר תנועה ושינוי בתוך הסיטואציה הקשה הזו? האמת שתמיד אני אומר שמאוד קשה לנתח גישור. וכשחשבתי על הדברים שעשינו ואיך ראינו את הדברים, אז סימנתי לעצמי מספר נקודות, ודווקא לי אגב יותר מעניין לשמוע, וכפי שראיתם אני גם כותב כל הזמן את מה שקובי אומר, מאשר לשמוע את עצמי. בגלל שמעניין אותי באמת איך הדברים נתפסים בצד האחר, אבל אני יכול, אבל מאחר ויש כאן הרבה אנשים שמתעניינים בגישור, אני רוצה לומר
כמה דברים שאני חושב שעשינו נכונים, או לפחות עשינו אותם במודע, ואני חושב שהם סללו את הדרך בעצם, במידה זאת או אחרת לדבר, להצלחה של הגישור. קודם כל, החלטנו באמת לדבוק במנדט של הנסיעה. הבנו את מה שעכשיו, הבנו בצורה טנטטיבית לחלוטין את מה שקובי עכשיו אומר לנו. כמה המילים האלה היו חשובות, וכל פעם, במיוחד בימים הראשונים, שבנו וקראנו את הקטעים האלה. אמרנו, זה המנדט שלנו, ואנחנו נשאר בתוך המנדט הזה, ואל תנסו להעביר אותנו למקומות אחרים. זאת הייתה הנקודה הראשונה. הדבר השני שהחלטנו, וזו החלטה אסטרטגית, שאנחנו לא נבחן, והאמינו לי, זה היה מאוד קשה, לא נבחן את נושא הנציגות, בכלל. לא את הנציגות, לא את היציגות, לא את הנורמטיביות, לא נשאל כלום. נסמוך על מה שהמגשרים סומכים, שזו התכונה המרכזית של המגשרים, וזה האופטימיות. שאם יהיה הסכם, איכשהו, בסוף זה יסתדר. בדיעבד כמובן, רק, האמת שרק אחרי שבועיים, ממש ביומיים האחרונים, שאלנו את השאלה הזאת. איך? אוקיי, עכשיו יש הסכם, פחות או יותר, איך מצביעים עליו? את מי זה מחייב, כל השאלות האלה, האמינו לי, לא נגענו בכל השבועיים האלה, רק ממש כשהיו צריכים כבר להצביע על ההסכם. הנקודה השלישית, היה ברור שהסכסוך הזה הוא סכסוך בתקשורת. לכל גוף יש סוללה של יחצנים, ובמיוחד היו פעילים היחסי ציבור של המתמחים. וכל הזמן שמענו סיפורים מאוד קשים, אנחנו לא כל כך הרגשנו זה, אבל סיפרו לנו, אתם לא יודעים מה קורה, אתם לא יודעים מה קורה. גם במהלך הגישור היו כל מיני משברים שטענו לנו שהם היו על ידי היחצנים, או מה שנקרא היום, היום לא קוראים לזה יחצנים, היועצים האסטרטגיים. זה דבר חדש, בטח. ואז אמרנו, לכולם יש, גם לנו יהיה. ואנחנו שכרנו מישהי שתדברר את הגישור, וביקשנו מהצדדים, וזה מסביר את הכל, להטיל איפול תקשורתי על הגישור. וכל לילה היינו מוציאים הודעה לתקשורת. כל לילה היו באים אלינו, היו עיתונאים שישבו במקום שבו אנחנו עובדים, אבל אמרנו להם שיש איפול חוץ ממה שאנחנו מוסרים להם בלילה, לפני שהיינו מתפזרים, היינו, אנחנו מוציאים את ההודעה לתקשורת. עכשיו, דרך כלל שעושים גישור, מי שמכיר את התחום יודע שמקובל לחתום על הסכם כניסה לגישור. החלטנו שפה מחר אנחנו לא מגשרים, אנחנו מסיעים, לא אחד עם הסכם כניסה לגישור, אבל אנחנו נבקש מהצדדים, שוב, רק נבקש שישמרו על הדברים בסודיות, ובאמת, אני חייב לומר, באמת הם קיבלו את זה מאוד, ומאחר והצדדים הם הרבה מאוד זמן ביחד, ואנחנו חדשים, אנחנו נסתייע באנשים מרכזיים בסכסוך, שהיו מעורבים בסכסוך, ולפני שאנחנו נעשה צעדים מהמקום המאוד של צניעות, שאני מאמין שזה דבר מאוד חשוב בגישור, נשאל אותם האם לעשות את זה, איך לעשות את זה וכו', ואני חושב שקובי זוכר כל מיני פעמים שהגשנו אליו ולמו יוסף ולכל מיני אנשים שהיו שם, שהרגשנו שזה היה מאוד חשוב שנתקדם בזהירות ונתייעץ לפני שאנחנו עושים צעדים. עכשיו הבעיה, חוץ מזה זה ינוהל כגישור רגיל, ישיבות משותפות, ישיבות נפרדות, אבל הבנו שהבעיה היא בגישור הזה, בסכסוך הזה, סליחה, בשבילנו הבנו שהסיפור הוא בעיה של וויס. הבעיה היא שהמתמחים טענו, הרי הכחישה, אבל המתמחים טענו שלא הקשיבו להם. ולא היה להם ביטוי בתוך הרי לפני שנחתם הסכם. זו הייתה הטענה שלהם.
אנחנו החלטנו לקחת את הסיפור הזה ואמרנו שאנחנו נאפשר לצדדים להשמיע את עצמם, ולא רק זה, אנחנו נשמע את כל מי שרוצה לדבר איתם, לא רק אלה שבחדר. והוצאנו סוג של אולי קול קורא כזה וירטואלי, וכל היום והערב היינו יושבים עם הצדדים, ובלילה היו עולים אלינו לרגל כל מיני אנשים אחרים, מנהלי בתי חולים, רופאים, ארגון הרבה וכו', והכל עשינו בשקיפות מלאה. כלומר, אמרו לנו, מה, אתם הולכים להיפגש עם הרבה? אמרנו, כן, בדיוק ככה. אנחנו רוצים לשמוע את הרבה, אנחנו רוצים להכיל אותם פנימה יותר טוב מה שהם יהיו בחוץ. שהם יהיו בפנים, ידברו איתנו, ישבנו איתם שעות. והודענו לצדדים, לא הסתרנו מקודי ומכולם, אמרנו להם, אנחנו הלילה הולכים להיפגש עם הרבה, לבוחרת אמרנו, כן, נפגשנו עם הרבה. כן, נפגשנו עם ברבש, כן, נפגשנו עם מנהלי בתי החולים מהפריפריה, כן, נפגשנו עם הרופאים האלה וכו' וכו'. ואני חושב שזה דבר שהיה, אני חושב שהיה מאוד חשוב, ובגלל שהיו עוד סכסוכים ברקע, כולם הסבירו לנו שזה לא הסכסוך הזה, ויש עוד סכסוך ועוד סכסוך, אנחנו ניסינו כל הזמן לבקש מהמתמחים ולסייע להם, להגיד להם שהם צריכים בגישור הזה לייצג ולדאוג רק לאינטרסים שלהם. ושלא ילחמו בבקשה מלחמות של אחרים. ואני חושב ש... יהיה לי אחר כך עוד, אני חושב שכדאי שנעביר את פשוט הדיבור לקובי, יהיה לי אחר כך עוד תובנות מסוימות לגבי דברים אחרים שעשינו בגישור, אני חושב שהיו חשובים, אבל אלה היו הכללים הראשוניים שאיתם התחלנו. כלומר, איך אתה תופס, בעקבות החוויה הזו, אולי גם חוויות קודמות, את נקודות החוזק והחולשה של ההליך הזה, אתה תרצה להשתמש בו בעתיד, באילו נסיבות, מתי זה מתאים לסוג הסכסוכים שאתה נתקל בהם מתי? קודם כל, יש לי כבר הוכחה שאני לא רק אומר, אני גם עושה, יש לנו רצון להשתמש בעוד סכסוכים. בסדר? אז אני אמרתי פה, מה? אתה לא בסיוע, אתה בגישור. כן, לא, בגישור, בסיוע, זה עדיף בגישור. יש רצון, ואפילו עשינו ניסיון לא מזמן, אותו צוות, מצלח מאוד. אז מוטי פה, אז אני אומר רק בקצת דברים. דבר ראשון זה האישיות. גם יצחק זמיר וגם מוטי מירוני הם אנשים בעלי שיעור קומה, מרשימים, מנוסים, בקיאים בתחום, יודעים לדבר, יודעים לשכנע, יודעים להציב גבולות, ממש נבחרת חלומות כזו, כל מי שמסתכסך, אז כדאי שיהיה לו, תהיה באפשרות להסתייע. זה דבר אחד. דבר שני, הייתה מראש הבנייה יחסית די ברורה של התהליך. באים בבוקר, מדברים עם צד זה, מדברים עם צד האחר. השיחות בפורום הגדול של כולם היה ברור, הם יעמלו על זה, על השנייה הראשונה, אנחנו פשוט חווים את זה במשך עשרות ומאות שעות לפעמים. זה לא עוזר, זה ממש לא עוזר, אפילו רק מקלקל. אז לכן הם עלו על זה על הפגישה הראשונה, חבל על הזמן. אגב, גם פטרבורג הבין את זה, כמעט ולא היו פגישות משותפות. פה בסוגריים אני אומר לכם, בית הדין הארצי וגם בית הדין האזורי, אני משתמש במרכאות בתוך המילה, חוטאים בניסיון לגישור. הגם שלהבנתי לפחות אסור להם לעשות את זה. משום שהחוק, אותה פרק של 79 ג' בכלל מציא את זה מבית המשפט, משום מה זה החליטו שאפשר בבית הדין לעבודה קצת להתגמש עם הכללים. היכולות והכלים והדפוסי העבודה של מגשרים קלאסיים לא דומים למה שיש לבית הדין לעבודה, לטוב ולרע. בשורה התחתונה, במאזן הרווח והפסד, בכל זאת אני במשרד האוצר, אז במאזן
זה הכישלון הוא צפוי, הוא בסטטיסטיקה רוב הסיכויים שיהיה כישלון, לעומת הגישור החיצוני שיש לו פחות סיכויים של 50-50. אז במובן הזה אני סוגר את הסוגריים הגדולים, גישור... שולט את הסיכויים, אם אני שומעת. לא, אני אומר, כרגע מבחינת המודל, היכולת של גישור להצליח מחוץ לבית הדין היא הרבה יותר גדולה מאשר גישור בבית הדין. זה דבר אחד. הדבר השני, הגישור הזה היו מאפיינים מיוחדים משום שלא היינו צריכים לחזור לשום בית משפט. בניגוד לגישורים אחרים שבית משפט מפנה אותך ואתה חוזר לדווח, אתה חוזר להלשין בעצם על הצד השני במגבלות שהדין מאפשר, אתה תמיד רוצה לגלגל את הכוח האדמה הלוהט הזה הצד השני ולספר כמה אתה היית נפלא וכמה הצד השני היה כל מיני סופרלטיבים. אז פה לא היינו, לא היינו צריכים, לא היינו חייבים דין וחשבון לאף אחד, אבל חוץ מאשר לציבור החולים, היינו מחויבים להביא הצלחה לציבור החולים כדי שהמערכת הזאת כבר תחזור לעבוד כמו שצריך. אז יש, היה לנו, הייתה לנו אחריות מאוד גדולה, היה לנו שליחות. לא של ההוצאה. סליחה? מחויבות לחזור לחולים, זה התא של הרופאים, לא של ההוצאה. לא, לא, אם המערכת משתבשת, אז ישר, תדעו, יש כלל כזה, זה כלל לא טבעי. שכל בעיה לא שולחים אותה לאן שהיא שייכת, אלא שולחים אותה למשרד האוצר. לא משנה מה זה, בסוף זה מגיע למשרד האוצר. איך ולמה, תאמינו לי, לא יודע. אבל... יכול להיות שהכל זה כסף, אבל לא הכל... זה כסף שמשרד האוצר צריך לתת או יכול לתת. זה מציאות טיפה יותר מורכבת. אז משום מה תמיד מגלגלים, זה גם נוח למשרדים אגב, תדעו, בפוליטיקה של סכסוכי עבודה בשירות הציבורי, אחד מכללי היסוד שלומדים תוך כדי עבודה, זה שלמשרדים, אלה שפוגשים את הלבן בעיניים של הרופאים כל יום, לא רוצים להיות בקונפליקט עם העובדים שלהם. המנהלים לא רוצים להיות בקונפליקט, נוח להם שזה, יש לזה סוג של אאוטסורסינג. סכסוכי עבודה בשירות המדינה, יש להם אאוטסורסינג. הממונה על השכר הוא הישרה, זה התפקיד שלו, זאת ההגדרת התפקיד שלו, בזה הוא צריך להתעסק, ורק בזה הוא צריך להתעסק. אין שום דבר טוב בעבודה של הממונה על השכר, זה הכל מקבל רק את השיט של שירות, של השירות המדינה והשירות הציבורי. עכשיו תשאלו מה אני עושה שם כל כך הרבה שנים, זה כבר מזוכיזם, זה לרופאים מסוג אחר. אבל, אז היה נוח לגלגל את זה אלינו, ואז הייתה לנו מחויבות מאוד גדולה לתת למערכת הבריאות לחזור לעבוד. זו הייתה משאלה של כולנו, וגם האמת, נמאס לנו לראות כבר כמעט שנה את הרופאים. צריך לגוון, יש עוד סכסוכים, יש עוד, עוד ציבורים שמחכים גם לתשומת הלב שלהם, לפתרון הבעיות שגם יש לכם, גם צריך גם, אם מתאהבים בסכסוך וזה יכול לקרות, אז גם צריך לדעת להיפרד ממנו. אז במובן הזה... התפקיד של הגישור? בהקשר הזה, התפקיד של הגישור היה גם להפריד אותנו מהסכסוך, לתת הצדדים ללכת, להיפרד לשלום, להיפרד יפה כמה שאפשר, לעבור פאזה, להבריא מהתהליך הכואב והאמוציונלי שהיה במשך החודשים האלה, שהמתמחים התפטרו. אני אומר לכם, המתמחים, וזה משפט אחרון, המתמחים קיבלו אותנו עייפים מהסכסוך עם הרופאים. בסדר, אנחנו סיימנו ב-25 באוגוסט, כמו שאמרנו, עייפים ממסע ומתן אינטנסיבי שהיה בערך חצי שנה. שבו גרנו בבית הדין האזורי לעבודה, בבית הדין הארצי לעבודה, בבית המשפט העליון, בהרי, במשרד האוצר, רק לא בבית. חצי שנה כזו של מפגשים אינטנסיביים לתוך היום, יום-יום, בלילה, בשישי, במוצאי שבת, בחגים. אז במובן הזה, גמרנו עם הרופאים, נשמנו אוויר, יצאנו לראש השנה, קיבלנו את ההתפטרות של המתמחים. אז הם קיבלו אותנו קצת גם, בוא נאמר, לא נחמדים. לתוך התהליך הזה. חיפשנו כתובת אחרת, אולי מישהו, אולי משרד הבריאות ירים את הכפפה, אולי הרי תיקח על עצמה איזו אחריות להחזיר את השקט על כנו. לא, אף אחד לא היה בבית. אז... שאלה אחרונה מוטי, ואני רואה שכולם קצרי רוח, אבל בכל זאת אני רוצה רק לשמוע במילה. אנחנו הכתרנו את הערב הזה אנטומיה של גישור מוצלח.
עבור הרבה אנשים שעוסקים בתחום של גישור, גישור מוצלח נמדד לפי ההגעה להסכם. אתה ואני, כמו שאני מבינה את זה, לא באסכולה הזו בכלל. בכל זאת, אני רוצה לשאול אותך בכמה מילים, מה הופך את ההסכם הזה בעיניך להסכם שהייתי מכתיר אותו כמוצלח? זה לא ההסכם שמוצלח. מה שאני חושב שהגישור עשה פה, הוא עשה את כל הדברים שגישור צריך לעשות. הוא עשה ריפריימינג וריקונסטרקשן של כל הסיפור, מאוד, מאוד. הוא שינה בכלל את השיח, היו שם עיתונאים שאמרו, שמע, אנחנו לא... היו עיתונאים שם שליוו את הסכסוך מתחילתו, כל התקופה הזאת, ואמרו שהצדדים בכלל דיברו אחרת. ובשבילי, מה שהכי חשוב זה מה שקרה בלילה של יום רביעי. אני אמצא למי שגם קובי נזכר בזה. בלילה של יום רביעי, אחרי שנחתם ההסכם, עשינו סוג של סיכום. ונאמרו שם דברים מדהימים. אפילו מישהו קם ואמר, אני מבקש סליחה מכל אלה שפגעתי בהם במהלך כל המסע ומתן הזה. לא עשיתי את זה מרוע, עשיתי את זה ממקום אחר. ואמרו דברים, לרבות המתמחים, אמרו דברים על אנשי האוצר ועל אנשי הרי, שזה היה מאוד מאוד מרגש. ואם מישהו שואל, זה היה השכר הגדול ביותר. העובדה שהיה כאן סוג של מה שאנחנו קוראים recognition, והיה, הם פתאום ראו את אנשי האוצר במלוא הזהות שלהם, באילוצים שלהם, בבעיות שהם איתנו יודעים, ראו את הרי, הרי ראתה אותם, האוצר ראה את המתמחים, זה לדעתי היה ההסכם הגדול. לא ההסכם, אלא אם מישהו היה יכול לצלם את מה שקרה שם בלילה. זה היה הדבר החשוב ביותר.